הפעלתי את המצלמה, אני עכשיו מצלם אתכם, אנחנו מתחילים ללמוד קפיצה לגובה. משימה ראשונה, ריצה קלה בין הקונוסים. קדימה. ולחזור לסוף הטור בריצה מהירה. רגע יונתן, תחזור. יופי. משימה השנייה, אנחנו עכשיו למדנו את המרחקים. עכשיו אנחנו מנסים לעבור את הקונוס, כן? רגל רודפת רגל. פשוט לקפוץ מעל הקונוס ולהמשיך לרוץ. פשוט תרוץ ותקפוץ מעל הקונוס. רגל אחר רגל. יופי, לקפוץ, כן, בדיוק. יופי. בלי הכוונה, בלי הדגשה על איזה רגל, פשוט לקפוץ מעל הקונוס, כן. יופי. גלעד, תוריד את הסוואצ'ר. מעולה. יונתן, כאשר זה מגיע לתורך, אתה מחכה כי אנחנו עוברים איתך למשימה הבאה. עכשיו אני רוצה, יונתן, שאתה תעבור את הקונוס כל פעם באותו רגל. זאת אומרת, אם אתה החלטת שאתה עובר עם רגל ימין, אז כל קונוס אתה תעבור קודם כל עם רגל ימין, אוקיי? יופי גלעד. יופי נועם. יופי, אם אנחנו עברנו כל הזמן עם רגל ימין או עם רגל שמאל, כל אחד מה שהוא בחר, כן? אז הרגל הראשונה שעוברת קוראים לה? רגל ימין, לפעמים זה גם יכול להיות רגל שמאל. זה יכול להיות רגל... אוקיי, הרגל השנייה, לא הרגל שעוברת ראשונה, הרגל שאני מנטר בה, איך קוראים לה? רגל הניטור, יפה. והרגל הראשונה שעוברת? רגל הרגל הענפה. אז בואו נעשה את זה שוב. כאשר אנחנו מבינים כרגע שהרגל הראשונה זאת רגל הענפה, והרגל השנייה שעוברת היא בעצם רגל הניטור. אוקיי? יאללה. נכון, רגל ניטור, רגל שמאל, יפה. ניר, קצת עשית בלבלה עם הרגליים. בלבלת. יופי, רגל הניטור, נכון. יופי, אדון צפריר. הלאה, התקדמנו? יופי. עכשיו אנחנו נושיט רגל ימין, נבצע 3 צעדים, ובמספרת רגל רודפת רגל נעבור את הקונוסים. אתה רוצה להחליף אותי ואני אדגים? יאללה. אל תלחץ על כלום, רק תתפוס ואני אדגים. אוקיי, רגל ימין מובילה, תסתכלו. אני מבצע 3 צעדים, עובר עם רגל הניטור. 1, 2, 3. 1, 2, 3. יש הבנה? כן. קודם כל יונתן, נכבד את יונתן. רגע, לא, תחזור. חייבים להקפיד על זה לפחות בהתחלה. רגל ימין מובילה. אוקיי? רגע, קדימה. 3 צעדים. לא. רגל ימין מובילה. תעמוד. רגל ימין מובילה. עכשיו, הצעד הראשון עם רגל שמאל. הלאה. קדימה. יפה. כן. המרחקים לא כל כך טובים, אבל זה הרעיון. אנחנו צריכים למצוא מרחק של אי זוגי של צעדים. מרחק אי זוגי של צעדים. התבלבלת ניר. אתה רקדן בלט, אתה תאמין לי.
יפה. כי תתחיל צעד ראשון עם רגל שמאל. לא. או, יפה. הלאה. לא. תקשיב, נועם. רגל ימין מובילה. הצעד הראשון עם רגל שמאל, הלאה. לא, אתה לא מקשיב. הצעד הראשון עם רגל שמאל. תפרוש בשיא, נועם, סתם. התבלבלנו. הלאה. אוקיי, שלב הבא. שלב הבא, אתם לוקחים את כל הקונוסים, שמים אחד על השני. עכשיו. שים אחד פה ואחד שם. בוא לפה. אליי. לעמוד כולם מאחוריי. יופי. מפה אנחנו מתחילים לרוץ ומבצעים מספרים סוגיים של צעדים, או 3 צעדים, או 5, או 7, או 9. אבל שימו לב, זה מתחיל ככה. רגל ימין מובילה, ואז 1, 2, 3, הנפה ומעבר. רגל רודפת רגל, בסדר? רגע. לא, אבל תתחיל לרוץ, בשנייה. הלאה. תתחיל לרוץ, תעבור את הקונוס. הלאה, גלעד. יופי, גלעד עשה את זה נכון. נכון, נועם. הלאה. נכון. נכון. יפה. יופי. טוב מאוד. איזה יופי של קפיצה, חבל על הזמן. בוא. יופי של קפיצה. נועם, שים פה רגל, עוד מעט יחליפו אותך. כן, רק תכניס את הציציות שלא יפשלו אותך. בוא, לך טיפה אחורה. רגע, גלעד, אתה חייב להוריד את הסוואצ'ר, זה לא צורה. אצלך זה לא פתוח, אתה יכול להישאר. יאללה. קדימה, אמיר, רגע, קח את הקונוס עוד אחורה. עוד הרבה. עוד. יופי, קדימה. יופי, מעולה. הגענו עם הרגל הנכונה, רגל ההנפה ורגל הניטור. כל הכבוד. גלעד, רגל רודפת רגל כמו שעשית כל הזמן. הופה, יש לך עוד 2 ניסיונות. קדימה. לא, תחכה שהטור יסתיים, ויפה, בדיוק. היי, נפסלנו, גלעד, צפריר. כל הכבוד. יופי, אני רואה שברגע האמת אתה מצליח, ניר? רגע, ניר, תחליף את... אתה צוחק אלינו, גלעד? יופי. יפה. איזה תותח אתה. אוקיי, בוא נעלה. יאללה, אנחנו ב-85. קדימה, גלעד, סע. בטח לא טוב, כי רגל ההנפה צריכה להיות אצלך רגל ימין ורגל שמאל רגל הניטור. יפה. אל תצחק, אני הייתי אלופה. אני בטוח, תהילה. תהילה, את משודרת ביוטיוב עכשיו. כן, עשית מעולה. מי? אתה פה. יפה.